מאת איזימן, 3 נקישות על הדלת. 3 נקישות על הדלת, כך בדיוק, והאוויר כמו אוזל בחזה, והיובש בגרון מאיים לחנוק, וקשה או אי אפשר בכלל להוציא מילה. 3 נקישות על הדלת, כל כך חרישיות, אבל מעוררות רעידת אדמה שמטלטלת את יסוד העולם. 3 נקישות, מהססות, כמו מבקשות לברוח מלמסור את הבשורה, כמו מבינות שהן על סף תהום ומצולה, וכאילו עוד רגע יקבעו במסמרי עופרת את השלט, כאן מתגוררת משפחה שכולה. 3 נקישות על הדלת, ואחר כך, כאילו אין צורך במילים, המבט של המודיע אומר בלי קול, הלילה הוא נפל. והחובש והרופא ניסו הכל. ובעצם הלב מבקש לומר, זה חלום בלהות, והלוואי שזו טעות בשם או בכתובת, ולא, בבקשה, לא כאן. והדממה כמו לופתת את הצוואר ולא נותנת לנשום. והאמת המרה נמצאת בחלל ובתוך הבכי או השתיקה. כך 3 הנקישות על הדלת שבהן העולם נחלק מאז, בין מה שהיה למה שנשאר, בין מה שנלקח לבין השברים שאנחנו מבקשים לאסוף, בין דמדומי האתמול לזריחת המחר, בין האין והסוף.